יש סרטון קודם כל לחשיפת מין מה יש לי בבטן. ויש איתי אורחת. קוראים לי לילי. ואנחנו כל אחד מטאבלט אחר. אתם תדעו מה. ואנחנו כל אחד מטאבלט אחר, איתי מה משתמש. אני אעשה לכם מתישהו סרטון של איך אפשר לעשות משתמשים ביחד. ואז בעצם... אני כנראה מאוד שישתתף רק להיום. יש סיכוי די גדול שאני משתתפת רק להיום. אבל יכול להיות שהיא גם תשתתף. הנה תראו, אני מי שמזיזה אותה. את תמר. שזה לא אני. אז בעצם אנחנו ביחד, אבל... אני לא נוגעת בזה, אני לא נוגעת בזה. אני משחקת אותם. זאת אומרת שהיא סתם תסתכל. אוקיי, אז יאללה. כן, אני כרגע סתם מסתכל עד הלידה. אז יאללה. בואו נתחיל. טוב, אז ההורים שלי עכשיו הגיעו. היי. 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 אוקיי. אז אתם יכולים לחכות פה. אם אתם שומעים קולות רקע, זה כי ההורים שלי רואים... הם רואים דדפול ווולברין. כן, נכון. טוב, אז עכשיו... סליחה על זה, פשוט... הם שמו ביי ביי. הם ראו את הסרט דדפול ווולברין, ובסרט יש את ביי ביי ביי. ואנחנו נרקוד. כן, אנחנו נרקוד את זה. ועכשיו כל... אוקיי, אז עכשיו כל האורחים יגיעו עוד שנייה, ובעצם אני אסביר לכם מה הולך להיות פה. אוקיי, אז בעצם הולך להיות פה, קודם כל בהתחלה יש לנו פה בלונים שאפשר לעשות של בן ובת, ובלונים שאפשר לעשות טוב, אז בעצם הירוק זה בעצם של תאומים בנים, והסגול זה של תאומות בנות, ואם אתם חושבים שזה גם וגם, פשוט תגידו, זה תאומים בן ובת, פשוט אל תעשו כלום, אוקיי? אז בעצם אחרי זה, כל אחד מנפח לו בלון, למשל אני רוצה בן, אז אני לוקחת בן, מחזיקה אותו ביד שלי, וכשאני אומרת, כשאומרים את השם שלה, פוצצת את זה. ואז רואים שאני חשבתי שזה בן. אז אחרי זה אתם רואים את זה פה למעלה, זה הנכון. אני לא יודעת מה זה. אמא שלי יודעת מה זה. אני יודעת מה זה ואני לא אספר. שאני מאוד מסוכנת לדעת מה זה. אם את לא מספרת, היא באמת מסוקרנת. טוב. אז עכשיו כולם הגיעו. אלו חברים שלנו, זה לא... שלום, שלום. אז, אם אתם שומעים רקיות ברצפה, זה כי אני רוקדת ביי ביי ביי. לילי, די. אוקיי. אז יאללה. עכשיו, אני וממי הולכים. אתם יכולים לקחת אני עכשיו מסבירה להם, כן. את הכחול ואת הוורוד, את הירוק ואת הזה. אז אם אתם לוקחים את הכחול, אתם חושבים זה אומר שאתם חושבים שזה בן. אם אתם לוקחים ורוד, אתם חושבים שזו בת. אם אתם לוקחים את הירוק, אתם חושבים שזה שני בנים. אם אתם לוקחים את הסגול, אתם חושבים שזה שני בנות. אז בעצם אתם לוקחים, למשל, ואני חושבת שזה בן, גם אני עושה את זה. בן, אני לוקחת בלון. טוב, התקשרו אליי, אז עצרתי את הסרטון. אז בעצם, אז אם אני חשבתי שזה, אני מפוצצת. אז כשקוראים בתורי, אני מפוצצת, הבנתם?
כן. מעולה. אז עכשיו בואו נתחיל. מה אתה עושה פה? סליחה, רציתי להיות ראשון. אז אתה תהיה ראשון, קדימה. האמת, אנחנו ראשונים. אז כולם עוצמים עיניים. טוב, אז אני חושבת שזה בן. לא, אי אפשר את זה, כי זה בצורה של המרכזי. לא, ילדה, לא להסתכל. טוב, ואני חושב שזה תאומים בנים. עוד פעם. מי עכשיו רוצה? אנחנו. טוב, אז שתיכן תיקחו. וגם אני רוצה. אז אתה גם תהיה. הנה זה, יתימה, זה לא נורא לא עכשיו לבכות. ואמא, זה למוצאת. המוצאת שלי. אני חושבת שזה תאומים בנות, ואני חושבת שזה ילדה. רק רציתי שנייה להגיד לא קשור לזה. אנחנו לא שמענו אותם, אני אומרת את זה. רק כדי שהבנתם את הפואנטה בעצם. טוב, עכשיו הבנים יכולים להגיד. יאי, ואני זה הכי טוב. אני מצביעה תאומים בנים. תאומים בנים זה הם הכי טובים. תאומים בנים הכי טובים. אני חושבת שזה תאומים בנים הכי טובים, כי תאומים בנים הם תמיד הכי טובים. ואתה? תעשה. נו, תגיד. אני חושב שזה בן, כי בנים הם הכי טובים. מי חושב שזה בן? אפילו ההורים לא חושבים שזה בן. אז הנה בן. סטופ, זה טעות בעלילה. הוא לא יודע שאנחנו חושבים שזה בן. אוקיי. בנים הכי טובים גם ככה. אז בטוח יהיה בן. עכשיו ההורים של מאמי. זה אנחנו, אימא'לה. אוקיי. אז אני חושבת שזה בת. ואני חושב שזה תאומים בנים. יואו. אוקיי. עכשיו ההורים שלי. טוב. אז אני חושבת שזה בת. טוב חברים, תהיה. הם חושבים ששכחתי. טוב. אז אני מדברת עכשיו. אז בעצם אני מטה אותם. מה לקחתי? לקחתי וואט. יופי. אז אני לוקחת בן. מעולה. עכשיו אולי זה גילה להם קצת מה... אולי זה גילה לכם קצת מה הפואנטה. טוב, עוד פעם התקשרו אליי. אז סליחה. אוקיי. אז בעצם אני מטה אותם. יאללה. ואני חושב, אני לא יודע, כן? רק היא הלכה איתם. רק היא יודעת. אני חושב גם שזה בן. אוי, הם אמרו שהם לא מרשים לעשות ככה. אתה מוצץ את זה?
אוקיי. נפיח. אוקיי. עכשיו, אחרונים חביבים. הנה עליה, אני מתרגשת. אני ואיפה ממי? הנה אתה. אוקיי, אז אני חושבת שזה תאומות בנות. ברור, זה פשוט ברור, מתאים להם 2. טוב, אני חושב ברור שזה תאומים בנים. כאילו, מה? יצא לי גם את מה שהם לא מאשרים, ניקח חדש. את זה הם כן מאשרים. טוב, אני רואה שכולם עשו, אני לא הסתכלתי. ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל. מי האנשים הראשונים שעשו? אנחנו נעשה אחרונים, למרות שאנחנו הראשונים. וזה אומר ששתי הבנות החמודות והקטנות לבוא לפה. יש! אנחנו רואים ככה אוהבות לראות את הדעה שלנו. כי דעה זה תמיד הכי טוב. אוקיי. אופס, הבקבוק עף לי. אני אחזיק אותו ביד, ואנחנו נראה מה בחרתי. איפה את, ליה? אני פה, מיה. רגע, אל תחזיקי לי. אל תחזיקי לי. אני ראשי אחזיק לבד. טוב, אז מי רוצה מכן להתחיל? אני! אוקיי. אני בחרתי שזה בת. וואו. אני בחרתי שזה תאומות, כי תאומות הכי מתאים לך. וואו. תן חמודות. עכשיו הבנים. אנחנו הכי טובים, הבנים הכי טובים. הם גם קטנטנים. הבנים הכי טובים, הם גם הכי קטנטנים. רגע, אנחנו באים. תראו, אתה יודע. אני חושב שזה בן. ואני חושב שזה תאומים בנים. ואנחנו צודקים. ואם אנחנו לא צודקים, אנחנו כועסים. אנחנו בוכים וכועסים. ומוצאים נזלת מגעילה. עכשיו ההורים של מאמי. אוקיי, אני חושבת שזאת בת. אני חושבת שזה תאומים בנים. תאומים בנים. ברור שאנחנו צודקים, כאילו. עכשיו ההורים שלך. אוקיי. אז הקטע שאני גם עשיתי. אז עכשיו אני יודעת מה זה, נכון? אז כל הקטע הזה אל תחשבו שאני לא נמצא. שאני מוציאה. אל תחשבו שאני אומרת לכם את האמת. שהוא יכול להיות נכון, והוא יכול להיות גם לא נכון, אז אני לא אומרת. אני חשבתי שזה תאומים בנים. ואני חשבתי שזה בן, ואני בכלל לא יודע. באמת שאני לא יודע. עכשיו אחרונים. אני חשבתי שזה תאומות בנות. ואני חשבתי שזה שני בנים. כאילו שני בנים הכי מתאים. אוקיי, אז עכשיו בוא נראה מה מאמי חושב. אני חושב שזה בן. אני גם חושבת שזה בן. עכשיו בואו נפתח את התוצאה האמיתית. אימא'לה, אני מתרגשת. 3, 2, 1. אומייגאד! תאמינו לי, אנחנו הכי רצינו בנות, אבל אנחנו ידענו שזה לא יהיה איתנו, ובסוף זה כן היה איתנו. מה זה כל הבלונים האלה? זה בלונים שסתם קישטנו. בואו נראה איזה בלונים אנחנו קישטנו סגול, איתם. ורוד וירוק. אוקיי, ומה יש בצד השני? כחול. טוב, אז אם חשבתם שזו בת, תכתבו בתגובות, ואם חשבתם שזה בן, תכתבו גם בתגובות, ואם חשבתם שזה תאומים בנים, תכתבו גם בתגובות. אם חשבתם שזה תאומים בנות, תכתבו גם בתגובות. אז סיימנו להיום, אז ביי, תירשמו לערוץ ותשימו לייק, ביי!